בתחילת שנות ה-80 פנו אולפני הסרטים יוניברסל סטודיוס לחברת השוקולד מארס והציעו להם לשתף פעולה ולהופיע בסצנה מתוך סרט חדש המספר על חברות מופלאה בין חייזר לילד. מארס סרבו בתוקף וטענו שאינם מעוניינים לשתף פעולה עם יצור מוזר מהחלל בסרט אזוטרי. בתגובה פנתה הנהלת האולפנים להרשיז, יצרנית שוקולד מתחרה, שבדיוק השיקה מותג קטן וחדש בשם ריסס פיסס. הרשיז הסכימו לשתף פעולה מהסיבה שהמותג חדש וקטן וזו יכולה להיות עבורו הזדמנות גדולה. וכך היה. החברה שילמה כמה מאות אלפי דולרים לאולפנים ונכנסה לסרט. כבר בשבוע הראשון לצאתו, הסרט בבימויו של סטיבן ספילברג הפך ללהיט, והיה ברור שיחשב כקלאסיקה. בעוד ריסס פיסס קיבל חשיפה בשווי עשרות מיליוני דולרים ושילש את מחירותיו. בנוסף, וכאילו שלא הספיקה למארס כל העמולה סביב המתחרה שלה, הסצנה בה משתתף שוקולד ריסס פיסס היא אחת הסצנות הזכורות והאהובות בסרט, בה מפתה הילד את איטי לבוא איתו באמצעות השוקולד. בסופו של דבר, ריסס פיסס הפך להצלחה בינלאומית, וחברת מארס עשתה את אחת הטעויות העסקיות הגדולות בהיסטוריה.